טוב. אז ערב טוב לכולם. אנחנו ממשיכים ללמוד את מאמר הדור של הרב קוק. נחזור קצת על מה שלמדנו בסוף השיעור הקודם. ובשיעור הזה אנחנו מתחילים כבר לצלול לתוך הפתרון, ולא רק לבעיה, או לא רק לדיאגנוזה ולהבחנה, אלא גם מה צריך לעשות בפועל. מה צריך לעשות בפועל כדי לקדם את הגאולה בהיבט הזה, בהיבט של חזרה בתשובה, בהיבט של קירוב הלבבות. אז מה שראינו, רציתי להשלים, כי נתתי איזה ציטוט חלקי בשבוע שעבר, אני רוצה להשלים אותו. אז דיברנו על זה שהדור הזה הוא קצת נער, כן? יש בו נערות מסוימת, ואמרנו שהוא לא יכול לעמוד בשפל. תראו, בואו נקרא את הפסקה האחרונה שלמדנו בפעם הקודמת. חלק גדול מהדור הצעיר איננו חש כל כבוד למה שהוא הורגל, בסדר, זה ראינו. תעברו אחרי 3 נקודות, שנדמה לו שהכל הוא שפל הרבה מערכו. הוא נתגדל ועלה בפעם אחת, הצרות מרכו, שטפו, נתנו לו לב מתנה ומוח הוגה, ולא יוכל לעמוד בשפל. אמרנו, הוא כבר לא יכול להתרגל לדברים קטנים. הוא צריך משהו עוצמתי, משהו ענק. ואז אמרנו שכאילו יש לו איזה סוג של נעורים כאלה, והבאנו ציטוט בשם צדקת הצדיק, אז רציתי להביא אותו קודם כל כלשונו, וקצת יותר להבין אותו. צדקת הצדיק כותב, בימי הנעורים רתיחת התאווה מתגברת. ואז מרבה חטאים מצד יצר הרע רחמנא ליצלן, והם חטאת נעורים. וזה היה בדור המבול. כן, כל מי שיש לו ילד מתבגר, יודע את זה. מה קורה בזמן הגיל הנעורים? יש רתיחה. וגם כן, מסוגל טוב הרבה, מצד היצר הטוב, וחשקות לדברי תורה, וזהו דור המדבר. כמו שנאמר, זכרתי לך חסד נעורייך. כן, נערים יכולים להיות עם יצר אדיר לתאוות, ועם יצר אדיר גם לתורה ולהתחזקות ולשיעורי תורה ולפעילות אידיאליסטית. כן, אמרתי פעם אחת לבן שלי, כאילו הוא אמר לי, בוא'נה, כמה המדריך משקיע בנו, הוא פה באריאל, כמה המדריך משקיע בנו. ואז אמרתי לו, נראה לי שזה הגיל היחיד שאפשר לשים אנשים שיהיו מדריכים בתנועת נוער. אם היו שמים מדריכים בני 25, 26, לא משקיעים ככה, עד הלילה, עד הזה, למה, לא, בן אדם כבר גדל. הגיל של הנעורים זה גיל של התמסרות, גיל של התמסרות, אתה רואה אותם בחודש ארגון, אתה אומר, איך הגיוני, מה, נערים זה לא, הם בשיא הנתינה שלהם, שיא החשקות. והם עצמם אותם הנפשות. ואז אומר צדקת הצדיק, ודורו של משיח אז יהיה פעם שלישית אותו דור. בסוד מה שנאמר, תתחדש כנשר נעורייכי, ואז יהיה התיקון הגמור, שבאות בערבוביה, חטאת נעורים וחסד נעורים, והטוב יתגבר על הרע ויהפכו לטוב. כאילו זה הפעם השלישית, וזה מה שבעצם אומר הרב קוק על הדור שהוא רואה. הוא אומר, אני רואה דור שיש בו 100% אידיאלים, 100% כפירה, והנה, הגענו לדור של משיח. טוב. אז בואו נבין מה אנחנו צריכים לעשות. אבא, נכין לו הדרך. נראה לו את מבוא העיר. למען יוכל למצוא את הפתח. נודיע לו שימצא מה שהוא מבקש דווקא בגבול ישראל. אחזתי ולא ארפנו עד שאביתי ואל בית אמי ואל חדר אורתי. הנגך אביך אל בית אמי תלמדני, אשכחה מעין הרקח מעסיס רימוני. מה המשימה רבותיי? להכין את הדרך. להראות בעצם לנפשות האלה שמה שהוא מבקש נמצא בגבול ישראל. מה אתה מבקש? אתה מבקש צדק חברתי? איפה אתה הולך לחפש את זה? אתה הולך לחפש את זה אצל לנין, אתה הולך לחפש את זה, אני מדבר אם אנחנו הולכים, בסדר, על מי שהרב קוק דיבר עליהם. הוא אומר, מה אתה הולך לחפש את זה אצל לנין, לחפש את זה בסוציאליזם, במרקסיזם? בוא תראה מה נמצא בתוך התורה. בוא תפתח את ספר ויקרא, בוא תקרא איתי על היובל, בוא תקרא מה זה ושבתם איש של אחוזתו. מה אתה מחפש? אתה מחפש דחיית סיפוקים? איפה אתה מחפש את זה? אתה מחפש את זה בוא אני אראה לך את זה בתוך התורה, אני אראה את זה בשולחן ערוך. בתוך השולחן ערוך, בתוך ההלכות, אני אראה לך את האידיאלים הגדולים שאתה מחפש. וזו המשימה. אם תרצו את כל הסדרה של השיעורים האלה במשפט אחד,
הבה נכין לו הדרך. עוד הפעם נקרא את זה, נודיע לו שימצא מה שהוא מבקש דווקא בגבול ישראל. כן. יש דרך לפרש את זה, אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בליבו. דרך פשטנית לפרש את המשפט הזה. זאת אומרת, בוא נעביר אותו סמינרים של חזרה בתשובה. בקול רם, לא שומעים. שנעביר אותו סמינרים, ואז מה זה יעזור לו? חזרה בתשובה, שנראה לו כמה שבת זה מתוק, ואתה רוצה זה, ובוא תהיה זה, תאכל צ'ונט, ובוא נשאיר שירים ביחד. על הדרך, בוא, תדליק. אבל זה לא מה שהרב קוק אומר. אני אומר שאפשר לקרוא את זה בצורה פשטנית. למה? איך... נודיע לו שימצא מה שהוא מבקש דווקא בגבול ישראל. מה הוא מבקש? הוא לא מבקש צ'ונט, והוא לא מבקש אווירה של שבת. מה הוא מבקש? הוא מבקש אידיאלים גדולים. לדוגמה, אם אנחנו מסתכלים על היום, בסדר, מה החילונות מבקש? אולי צריך לתת פה עוד איזה סוגריים, כשאנחנו מדברים חילונות, לפעמים, כן, האזרח הקטן, או לא קרא לו החילוני הקטן, אבל החילוני בקצה, לא תמיד הוא יודע להסביר את מה שקורה, נקרא לזה, חמל המחשבות החילוני. כן, כשסתם אדם שומע שיר עכשיו, שומע שיר תרבותי, לא יודע, שיר של הג'אנק שמסתובב ברחובות, אז לא תמיד הוא יודע לייחס את זה, רגע, מאיזה מחשבה זה מגיע. אבל יש שכבה אינטלקטואלית מאוד מאוד רחבה, בסדר? בין אם זה באקדמיה, בין אם זה בתקשורת, שיודעת בדיוק מה היא עושה, ואיזה ערכים היא מקדמת. עכשיו, הערכים האלה, מבחינתם זה ערכים חוץ יהודים. ערכים של חופש, של חירות, אם אנחנו רוצים לדבר על פמיניזם, רוצים לדבר על פלורליזם, כל הדברים האלה זה דברים שהם בעצם אומרים, אני לוקח את זה, מאיפה? מהעולם המערבי, מהעולם החיצוני. וזה מה שמעניין אותי. אומר הרב קוק, אתה לא צריך להילחם בערכים האלה. אתה אולי צריך לבדוק, והבה נכין את הדרך, זה לא רק, בואו נראה להם איך זה בתוך התורה, זה אתה, הרבנים, אתם צריכים להתחיל ללמוד את התורה, בצורה מעמיקה, לראות מה נמצא בה. לראות איך, כן, כשאתה נותן שיעור על הלכות שבת, אתה לא יכול להתחיל מהלכות שבת. אל תתחיל, טוב, יאללה, מתחילים. רבותיי, יאללה, סימן רשמם, סימן רשמם ב', ככה כל הזה, והם מתחילים עד שין ממדלת, יאללה, סיימנו את כל הלכות, לא, אתה מתחיל לדבר על הלכות שבת, רגע, תסביר לי איך ההלכות מחוברות לגודל. איך הדבר הגדול, איך הערכים הענקיים באים לידי ביטוי בשבת. טעמי המצוות. זה קשור בקשר ישיר לטעמי המצוות. אבל זה צריכים להיות טעמי מצוות מאוד, עם משיכה למעלה. כן? אולי עוד, וזה שינוי מאוד מאוד חשוב, כי היהדות או הדת, המצוות, הם משהו מאוד מאוד, כן, זה משטר. בסוף, דת זה משטר. נכון? תעשה ככה, אל תעשה ככה. עכשיו, אם המטרה של הדת זה לשמור אותנו בתוך מסגרת, אז כאילו אין איזה משהו מעל. למה אני נותן לך דת? למה אני נותן לך מצוות? כדי שאתה תהיה בתוך המסגרת הקהילתית. כל מי שאוכל כשר, הוא חלק מהקהילה. אז מה המטרה של אוכל כשר? לשמור עליך בתוך הקבוצה. אם זה התשובה שלך, אוי ואבוי. אוי ואבוי. כי כאילו אין משהו אחר. כל הדת זה רק דרך לשים אותך בתוך מסגרת. רגע, אבל יש עוד הרבה דרכים לשים אותך בתוך מסגרת. למה בחרת דווקא בדרך הזאת? כי יש פה ערכים ענקיים. וזו המשימה שלנו. יש היום המון ערכים שהולכים לחפש אותם בחוץ. אני שואל את עצמי, איפה זה נמצא בתוך התורה? עכשיו, זה לא נמצא אחד לאחד בתוך התורה. כן, בואו ניקח דוגמה, זו דוגמה שאני אוהב לתת אותה, כי אחת העבודות הסמינריוניות שלי בתואר הראשון, הייתה על זה, על הגלים של הפמיניזם. בואו נדבר קצת על הפמיניזם. עכשיו, הפמיניזם התחיל, כן, מחלקים את זה בדרך כלל במחקר לגלים, בסדר, גלים של פמיניזם. אז הגל הראשון, שזה אמצע המאה ה-19, אפשר להגיד, אזור, כן, הייתה שם איזו ועידה מאוד מאוד גדולה, ששם דיברו על, כן, סופרג'יזם, זה זכות ההצבעה, זכות ההצבעה של נשים. משם זה התחיל, זכויות משפטיות בסיסיות של נשים, שהדגש הוא היה על הדבר הזה. כן, גם גישה לחינוך, גישה לדברים אחרים, אבל על הסיפור של
של ההצבעה, זכות ההצבעה. עכשיו, התורה היא ביסודה, היא לא פמיניסטית. כן? זאת אומרת, רוב התורה מונהגת על ידי גברים. בסדר? אברהם הוא המנהיג, הוא מצרה, ולאורך כל הדורות, לפעמים אפילו לא מונים את הנשים, בסדר, כשיורדים למצרים, או כשעולים ממצרים, זה מה שנקרא חברה פטריארכלית. עכשיו יש גלים, בסדר, ופתאום מגיע הגל השני, הגל השני כבר לא מדבר רק על זכויות, אני רוצה ממש שוויון חברתי, ממש, כן, זה המסתורין אנשים, מי שמכיר את אחד מהכתבים החשובים בהקשר של הגל השני, אני רוצה את זה גם ביום יום. עכשיו, איפה זה נמצא בתוך התורה? מה אתם אומרים? כן, מגיעים הגלים האלה, זה גלים שממש כבר בזמן הרב קוק, איפה זה נמצא בתוך התורה? בנות צלופחד. אוקיי. אז עכשיו אני צריך לקרוא את הסיפור של בנות צלופחד מחדש. אני צריך להבין, רגע, עד עכשיו קראתי את זה, טוב, זה אנקדוטה בתוך כל הספר במדבר, יש גם את החלק הזה, מדהים, מקסים, מעניין. רגע, אבל מה יש פה שיכול ללמד אותי על זמננו? אני צריך לדרוש את התורה מחדש, אתם מבינים איזה, זה עבודה רצינית. עכשיו, יכול להיות שאני אגיע למסקנות, תואמות, את ההלך הרוח הכללי, ויכול להיות שיהיו שם כמה דיוקים, אבל אני צריך ללמוד גם את הלך הרוח הכללי, וגם את התורה מחדש, ולראות מה נקודות ההשקה. יכול להיות, עוד מעט נקרא גם פסקה על זה, יכול להיות שאני לא אמצא נקודות השקה. יש דברים כאלה. אולי אז היה סוציאליזם, והיום נלך כאילו נחפש את אנחנו נחפש את נקודות ההשקה. זה לא אומר שהספינה לא זזה. אבל היא בעצם, אוקיי, אז יש פה איזו תנועה, מה צריך לעשות? אני אתן לך דוגמה, הדוגמה הכי ידועה של הרב קוק בהקשר הזה, זה אולי משהו, אני לא יודע אם הוא טעה בו, אבל אז זה היה מאוד מאוד באופנה להיות צמחוני. כן, הצמחונות ממש התחילה, בעיקר בגרמניה, שאנחנו יודעים שהם היו צמחונים אדוקים, עם זכויות החיות וזכויות הזה, אבל ליהודים זה היה פחות עבד, אבל אז זה עוד התחיל העניין הזה של הצמחונות. והרב קוק אומר, תשמע, יש מצב, אני רואה בצמחונות איזה משהו של עילוי העולם, כן, משהו טוב. והוא אומר, וואלה, אולי זה יתפוס עוד מעט, כאילו הדבר הזה. ומה התורה אומרת על זה? ואז פתאום הוא קורא את ספר בראשית אחרת. רגע, מה קרה לפני נוח? מה קרה אחרי נוח? מה היה המטרה של הקדוש ברוך הוא? אולי המטרה של הקדוש ברוך הוא מראש שלא נאכל חיות. רגע, אז אתה אומר, אבל בסוף זה לא עבד, נכון? היום, לא יודע, רוב היושבים פה, אוכלים בשר, נכון? אוכלים בשר? כן, לא, זה לא תפס, כמו הפמיניזם, כמו דברים אחרים. מה עושים עם זה? אז התשובה היא, כן, עדיין יש אמירה של התורה על הדבר הזה. יש אמירה על זה שזה משהו שיש בו עילוי. ויש גם בזה, אז הלימוד של התורה הוא מתבשם, בסדר? אז הוא יתבשם כאן מזה וכאן מזה, ויש איזו סינתזה שיוצאת משני הדברים האלה. כן? כן? הרב נותן מידע, עוד כמה שעה. כן? הוא נותן הצעות. כן, הצעות, הוא אומר בעצם כל דור והטעמים שלו. או. יש אותה מצווה, נכון. שהיא נצחית, אבל בדיוק. כל דור צריך לקלוט בדיוק. בצורה אחרת. נכון. אחת הדוגמאות שהרב צבי יהודה נותן בשם הרב קוק, לא ראיתי את זה כתוב, אבל הוא נותן על נטילת ידיים. שנטילת ידיים, בזמן המגפה הגדולה באירופה, אז דיברו על נטילת ידיים, כאילו יש לזה טעם גם, כן, היגייני, של זה, עכשיו זה מתאים לסביבה שבה חיים. הסביבה שבה אנחנו חיים, זה סביבה של אידיאלים. פה אנחנו צריכים למצוא טעמים אידיאליסטיים, לא טעמים רק טכניים. בוא נמשיך. לא נעשוק ממנו את כל האור והטוב, את כל הזוהר והעוצמה שרכש לו, כי אם נרבה עליהם, נזריח עליהם באור של חיים, באור אמת, המנהיר ממקור הנשמה הישראלית, ובנינו יביטו אליו וינהרו. אנחנו לא צריכים להילחם בזה. אתם יודעים שהרב דסלר, הרב אליהו דסלר, הוא היה חי בזמן מלחמות העולם, ואחרי מלחמת העולם השנייה, כאילו הייתה נהירה של הרבה יהודים לאקדמיה וכל זה, והם היו כותבים לו מכתבים של שאלות. פתאום נחשפים לעולם חדש, שואלים אותו שאלות
שאלות נוקבות. והוא כתב את הספר הזה, את היצירה הזאת, מכתב מאליהו, יצירה מדהימה, בסדר? זה היה אחד מספרי המחשבה, נקרא להם החרדיים, באמת הטובים, האיכותיים ביותר שנכתבו, והוא עונה להם. אבל יש שם קטע בהקדמה, שהוא כותב, הלוואי ולא נשאלו השאלות האלה. כן? הוא אומר, אני עונה כי צריך, אין מה לעשות, נחשפו, אבל הלוואי שכל זה לא היה, וכל החשפות הזאת והשאלות וזה, הלוואי שזה לא היה קורה. הרב קוק פה אומר ההפך הגמור. ההפך הגמור, הוא אומר, לא נעשוק ממנו את כל האור והטוב. כן, כל הכפירה הזאת מגיעה מאיזה לימוד, שהוא בא ללמד גם את הרבנים איך ללמוד. הוא בא להעשיר את התורה, להעמיק אותה, וואו, למצוא בה משהו אדיר. וזה החיפוש, בסדר? זה מלאכת החיפוש שלנו. אנחנו לומדים תורה, לכן למה זה נקרא קירוב לבבות, או כן, כאילו לא, אלא גם לי קורה משהו. אני לומד את התורה מחדש. והשיעורים שאני אתן היום, זה שיעורים שלא יכולתי לתת לפני 100 שנה. בזכות רבנים שלמדו את התורה מחדש. אבל אומר הרב קוק בפנקסי ראיה, אומר, וזה פסקה אחת המכוננות של הרב קוק, עם כל החיפוש הזה בתוך התורה, אומר, אל יבוא בכל עת אל הקודש. מה הכוונה? אי אפשר לומר על כל מה שמתגלה, שמנצח באיזה זמן, שזהו ראיה שכך הוא דרך השם ושצריך ללכת עמו. כן? לא כל איזם, וואי, טוב, אז זה התורה. טוב, התורה זה סוציאליזם, התורה זה... רגע. כי אם לפעמים מתגלה הזמן בצורה כזאת, שצריך דווקא ללכת כנגדה ולהרחיקה. כלומר, אתה צריך להיות נאמן כשאתה לומד את התורה. וזה הרב קוק קצת מנתב אותנו, שלא נלך לצד לא יודע, האולטרה ליברלי, שאומר, תשמע, אני מקבל את כל הערכים של העולם המערבי, ומגייר אותם. לא, אתה צריך להיות נאמן לתורה. אם זה לא עובד, זה לא עובד. אז נלחמים נגד. כן, לדוגמה, אפשר להתווכח על זה, אבל לדוגמה, אחד הדברים כן, לדוגמה, הרב יגאל לוינשטיין, וגם הרב טאו מדבר על זה הרבה, שאומר, אל יבוא בכל עת אל הקודש, נאמר, לדוגמה, על מה הוא אומר? על פוסט-מודרניזם. אין לזה מקום בתורה. על המחשבה הזאת, אני לא אכנס עכשיו לכל הזה, הוא אומר, זה אל תחפש את זה. אוקיי, זכותו. יש דברים שאנחנו נגיד, יש להם מקום או אין להם מקום. איך זה מסתדר הרב עם מה שאמרנו בשיעור הקודם? כן? יסוד כל המחשבות שלכל דבר יש ניצוץ שמחיה אותו. נכון, נכון, יש ניצוץ שמחיה אותו, אבל אתה, בתור חכם בדור, אתה לא מוצא את הנקודת השקה, ולכן אתה מתנגד לזה. כי אתה לא מסוגל? או כי אתה לא מסוגל, או כי הדור לא בשל לזה, אני לא יודע. מלא סיבות יכולות להיות לזה. אבל הוא אומר, לפעמים זה מתגלה בצורה כזאת, צריך ללכת כנגדה. על כן, אל יבוא בכל עת אל הקודש. תראו, במקור השני. כי אם יבחין תחילה, אם המתגלה בתוך העת הוא באמת דרך השם, צריך להרחיבה ולקשרה בכל דרכי ההוראה והעבודה. צריך להתאמץ, למצוא את ואם מה שמתגלה הוא נגד דרך השם היסודית, צריך להרחיקה ולעלות במעלה אחרת ולבוא על ידיי לקודש. הבנו את המשימה, רבותיי? משימה קשה. כלומר, בא אליי אדם חילוני מהעבודה, ואומר לי, תגיד לי, מה זה הקטע הזה של שבת? אז אני יכול לענות לו בכמה רבדים. אני יכול להגיד לו, תשמע, שבת זה זמן רגוע, עם המשפחה, עם הזה, מעולה, זה רובד אחד. אבל זה לא הרובד שהרב קוק מדבר עליו. זה לא. אני רוצה שאתה תגיד לי, איך השבת קשורה לדברים שמעסיקים אותי ברומו של עולם, לא רק שיהיה לי זמן פנוי עם המשפחה. בסדר, אני נמצא זמן פנוי עם המשפחה, בסדר, אני אעשה את זה, אני לא אעשה את זה. השבת היא החיבור שלנו לסיפור שנקרא קדמה. מה זה קדמה? מה זה היצירה האנושית? מה זה שאני מפסיק לרגע ומכיר בזה שהקדוש וואו, פה אתה מדבר איתי כבר על הדברים שמעניינים אותי. דברים שמעניינים אותי. אני מעניין אותי איך לקדם את העולם. זה מה שאני עסוק בו כל היום. אני קורא עכשיו, כן. הרב מכיר איזושהי יצירה לא מאמר הדור, אלא ממש לוקחת מתפרקת מצוות, ומראה, כמו ספר החינוך, איך כל הזמן מתקשרת לאידיאלים? הלוואי. היחיד שהתקרב לזה באיזושהי צורה, לדעתי, זה הרב מלמד בספרים שלו, שבכל הלכה, כאילו יש לו לפני ההלכות, יש לו איזה פרק שלם, שהוא מספר לך,
על הדברים הגדולים שמתחברים לזה. הוא עשה את זה מצוין, אני לא חושב שיש עוד ספר כזה. עד אליו ספרי ההלכה זה רשימות. אבל זה גם, זה כאילו הרעיון הכללי, זה לא לרדת לרמה של המצווה הקטנה ולהגיד איך היא מתקשרת. נכון, המצוות הקטנות, איך הן מתקשרות, פה צריך כבר תורת סוד. צריך קצת יותר להיכנס, גם קצת קבלה, כדי להבין ממש איך כל פרטי המצוות קשורים לגודל. אבל אני רוצה שנתחיל בכללים. המלאכה של להסביר איך ממש הגרעין של הסלט קשור להצלת העולם, זה קשה להסביר את זה בטח בפינת קפה בעבודה, או במילואים עם ששבש, אבל למרות שבמילואים לפעמים יש זמן לשיחות מדהימות. אני במילואים יש לי שיחות עם אנשים, לא יודע איך באזרחות היה לי, אתה יודע, אתה יושב 4 שעות עם בן אדם בסיור, אתה יכול להגיע לעומקי עומקים, אבל כן, אבל אני חושב שפה באמת נצטרך להכניס גם קצת לא קצת, אבל הרבה את הקבלה. כאילו, איך כל דבר פועל וזה. אבל זה הנקודה הזאת. איפה הייתי? סליחה. בסדר, אז זה. אז מה זה? למה לא קיים ספר כזה? הרב קוק התחיל, יש לו איזה מאמר, כן, תללי אורות, אני חושב הוא נקרא. כן? אתה מעניין, כי זה השם, תללי אורות, שם הוא מתחיל לטפל, אני חושב שאין היה, זה גם מפעל שהתחיל וזה הסתיים די מוקדם, הוא תכנן לכתוב על כל הש"ס, בסוף יצא רק ברכות שבת וכמה לזרעים. יש לנו עבודה, ואני חושב שזה גם קשור להכשר הדור. מה שהדור מבקש, זה מה שבסופו של דבר הרבנים מייצרים. כאילו, אתה מבין את הנקודה הזאת? לדור יש איזו דרישה מסוימת על משהו. הספר לא קיים. אבל הספר לא, הדור דורש, עברו 100 שנים. והספר לא קיים. הדור דורש והספר לא קיים. נכון, לאט לאט. אתה מחמיר איתנו. מהר. נכון, בסדר, אז הספר לא קיים, אבל יש שיעורים שקיימים, יש שיחות שקיימות, יש שיחות על הרב זקס, אולי עוסק בזה הרב שרקי כמובן, לא יודע, הרב גיא עכשיו, הרב גיא אלאלוף, שזה המלצת צפייה גם ממליץ. בסדר, מתחילים, אנחנו משתדלים, נשתדל גם בשיעורים פה, גם בימי ראשון, נשתדל אולי לעשות איזו סדרה כזאת, כל הצעה יפה, הצעה טובה. אז אני חושב שהשבת זה דוגמה. בסדר, השבת זה דוגמה לחיבור לערך שנקרא קדמה. בסדר, ערך הקדמה, רציתי להגיד שאני עכשיו קורא איזה ספר, זה מתחבר לנקודה הזאת. אני קורא איזה ספר על ההבדל בין פסיכולוגיה של משמעות לפסיכולוגיה של עושר. בסדר? אם בן אדם מחפש עושר, כן, הוא נותן לדוגמה, דוגמה זה ילדים. כן, ילדים, באופן קר, לא נותנים עושר לאדם, ילדים זה לא שמחה. למה? בן אדם, אם נמדוד את מדד העושר שלו כשהוא רווק או כשהוא נשוי, ויש לו ילדים, מעירים אותך בלילה, אתה צריך לטפל בהם, גיל התבגרות, זה, אחרי זה לחפש להם קלה, וזה צער, וזה, אתה סובל המון בשביל ילדים. אבל יש לך תחושה אחרת שנקראת משמעות, שהיא יותר חזקה מהעושר. כן, בן אדם מוכן בשביל משמעות לוותר על הרבה מהפסיליטיז שלו, מהכישרון של החיים שלו, והכסף שלו. בסדר? למה? כי הוא רוצה משמעות. בסדר? הוא מביא שם הרבה דוגמאות, אחת הדוגמאות הוא מביא מכל מיני עשירים, בסדר, לא יודע, אילון מאסק, וכל מיני אנשים שתשמע, הרווחת מספיק כסף, אתה יכול לשבת בבית, אתה יכול לזה, אבל אני רוצה משמעות, אני רוצה לשנות את העולם, אני רוצה להשאיר חותם, לדבר הרבה על להשאיר חותם. עכשיו, כשאנחנו מדברים על שבת היא בעצם, היא מתנגדת לזה, כי כאילו, אני בדור שבו, בכל יום אני יכול לתת עוד משמעות, עוד לקדם את העולם, עוד טכנולוגיה, עוד לפתח, ופתאום יש לך יום שאתה לא עושה בו כלום. יש פה אמירה של התורה, לא רק אמירה של התורה, רגע תעצור, תהיה עם המשפחה, תהנה, תאכל, אלא יש פה אמירה עקרונית שלא תמיד ההתקדמות הזאת מביאה אותנו למקום טוב. העצירה הזאת לחשוב היא, רגע, האם קדמה זה תמיד יותר טוב? האם העולם שלנו היום הוא יותר מוסרי, בגלל שהוא יותר מתקדם טכנולוגית, או פיתחנו אותו יותר? לא יודע. כן, מלחמות העולם התאפשרו בגלל פיתוחים. זה רגע לחשוב על הריצה הזאת של כל השבוע. אז הבאתי פה, זה רעיון בשקל, בסדר, שאפשר למכור אותו והוא מצוין. אבל כמובן שיש לו גם עומק. בסדר? טוב, רבותיי.
אז אנחנו חוזרים מהפתרון, שוב בחזרה אל האבחון, בסדר? היה לנו את הפתרון, כאילו, את מה צריך לעשות, אנחנו חוזרים רגע שוב לאבחון. המחלה הנוראה של הדור, אין מקומה עיקרי לא בלב, לא ברגש, לא בתאווה והפקרות, לא בידיים פועלות אבן, לא ברגליים עצות לרעה, אף על פי שכל אלה חולים ונכאבים מינם. שאלה רגע, זורק אתכם מהדור של הרב קוק לדור של ימינו. אפשר להגיד את זה אותו דבר? גם הדור שלנו הוא לא ברגש, לא בתאווה, לא בהפקרות. מה אתם אומרים? אבל יסודה של המחלה הוא המוח. כוח המחשבה. אפשר להגיד אותו דבר. מה אתם מסכימים? האם גם היום, אז בואו תהפכו את הדף רגע, הבאתי לכם פה איזה סקר נחמד משנת 2019, סקר של מקורנו, מקור ראשון, על סיבה ומסובב, למה יוצאים בשאלה? 2019 זה לא לפני הרבה זמן, 6 שנים זה שום דבר, אפשר בהחלט לקבל את זה גם היום. אז זה עובד ככה, יש לנו 24% תיאולוגיה ופילוסופיה, אז זה הסיבה שגורמת להם לעזוב את הדת, 16% מערכת החמד, לא יודע, אולי הנוקשות, שזה קשה, לוחץ, 7% משפחה, 10% אדישות, 10% שחיקה מהתנהגות דתית, אוקיי? אז עוד 10% החברה שגדלו בה, עוד 10% רצון לחוות את החיים המודרניים, ועוד 10% דתיות נוקשה ומקבילה. אז מה זה החמד, אם זה דתיות נוקשה ומקבילה? לא יודע. לא יודע מה זה כסיבה, מעניין. תיאולוגיה ופילוסופיה. המוח. קושיות. יש לי שאלות על אלוהים, איפה אלוהים היה בשואה, איפה אלוהים היה כשחיללתי שבת, איפה אלוהים... זה סיבות. נכון. אבל הרוב פה זה רגש. רגע, אז מה זה הרוב פה וזה רגש? בוא נראה. רצון לחוות את החיים המודרניים? לא יודע אם זה רגש. זה גם מתקשר לעניין של המוח. האם אני יכול לחוות את החיים המודרניים בתוך הדת, או בתוך ה... זה ללכת ליחטה, זה להיות עם אייפון, להיות מחובר לטכנולוגיה, מה זה חיים מודרניים? אוקיי, בסדר. שחיקה מהתנהגות דתית, אני חושב שזה גם מענה. ברגע שאתה הופך את המצוות לדברים גדולים שמחוברים אידיאלים גדולים, יכול להיות שגם לזה אתה נותן מענה. כי אנחנו כן אוספים פה הרבה. אז יש דתיות נוקשה ומקבילה, שזה זה. אבל הדבר המעניין פה, כאילו, זה לא טוב, קשה לי, העם בוכה למשפחותיו, רוצים עסקה, זה, כאילו, או שבן אדם לא מספיק כנה להגיד את זה, בסקר, כן, ישאלו אותו למה אתה חילוני, הוא יגיד, אתה יודע למה? כי היה בא לי לחבק את חברה שלי, זה הסיבה שאני חילוני. אולי הוא לא נעים לו להגיד את זה, ולכן מנתחים את זה בצורה אחרת, אבל זה בהחלט נתונים מעודדים. כאילו, יש פה איזה משהו שכן, זה חונה במוח. עכשיו, הבעיה פה, שאנחנו גם בדור שהוא, אי אפשר להגיד עליו שהוא רק, כן, פילוסופי כזה ותיאולוגי וכל זה, בסוף יש לנו דברים קטנים, יש לנו טיק טוק, ויש לנו כל מיני דברים שעוברים מהר מאוד. כן, זה בעיה. זה בעיה. דור שכאילו אנשים שבכלל לא היו חושב, שרצים לסליחות, כאילו החיבור הוא הכי לא טריוויאלי בעולם, אתה רואה שעדיין הם מוצאים את זה. אז איך אני מוכיח שגם הדור שלנו גדול? אז יש לי דרך הוכחה מעניינת. לפני איזה חודשיים, הסתכלתי על סיכום שכתבתי, סיכום של שיעור של הרב שרקי לפני, לא יודע, 14 שנה, משהו כזה, כשהייתי בשיעור שלו, והוא אמר שכאילו יש תוכן יהודי רדוד שמופיע בעולם. יש תוכן יהודי רדוד שמופיע בעולם, של דברים קטנים כאלה, של חיזוקים קטנים כאלה, שמקרבים. הוא אומר, זה מקרב, וזה גורם, ככה הוא אומר, זה יכול לגרום לאפילו 1,000,000 אנשים לחזור בתשובה.
כל מיני סרטונים קטנים כאלה, מעבירים לך איזה זה, וכדורגל, ופה ושם, שקשור לזה, יהדות כזאת, חיזוקיות כאלה. כן? סרטונים, מכירים את הסרטונים האלה. מעולה. עכשיו, הוא אומר, יש בעיה. מה הבעיה עם זה? שזה גורם ל1,000,000 להתקרב, וזה גורם ל3,000,000 להתרחק. למה? כי זה מה יש. כי יש רק את זה. אם יש רק את זה, אז היהדות לא מעניינת אותי. עכשיו, הסתכלתי על זה ואמרתי, רגע, אנחנו בדור שלנו זה מעניין. אנשים מאוד אוהבים לראות סרטונים של דקה. כן, זה שורצים ורילצים וכל דבר שהוא רק יהיה דקה, דקה וחצי גג, זה הקשב. מצד שני, יש לך פתאום עולם שלם, לא יודע, זה 3, 4, 5, לא יודע, 6 שנים, של פודקאסטים, של שעתיים, אנשים שומעים, כן, כאילו, אתם מכירים יש אחד, יהודי מתוק, פגשתי אותו גם באופן אישי, קוראים לו בן ברוך. שמעתם עליו? בחור, לא דתי, לא יודע איפה הוא בדיוק מגדיר את עצמו, דתי הוא שומר שבת, פגשתי אותו גם בעומר, והוא היה עם חצי זקן כזה של עומר, הכל היה זה, והוא, יש לו פודקאסט. יש לו בפודקאסט לא יודע, אולי 300, 400 פרקים, כל פרק 2.5 שעות. ויש לו עשרות אלפים שמאזינים לו, אנשים כמובן לא דתיים, הוא לא מראיין, הוא מראיין לדעתי גם רבנים, אבל הוא מראיין בעיקר כל מיני, לא יודע, דברים על עומקם של החיים. רגע, אז איך זה מסתדר לי? אז מה אנחנו, דור שכאילו מעביר כל דקה ולא יכול לצבול דקה, או דור של קשב של שעתיים? אז אני רוצה להגיד שבניגוד לסיכום שסיכמתי את השיעור של הרב שרקי, אולי אז זה היה רק זה. אבל היום הדברים הקצרים האלה הם פתח לעומק. והדור שלנו דורש עומק. הוא דורש עומק. למרות שיש לו גם את החלק השטחי. אבל החלק השטחי בשבילו זה רק פתח. והוא לא מסתפק בזה. וזה מזון שלא מסביע אותו. יש כאלה שכן, בסדר? אבל אני אומר על המיין. ולכן אני חושב שהמובן העממי הזה, הוא פותח פתח לעומק הגדול. לעומק הגדול. ואנשים יש להם קשב, תאמינו לי, בין אם זה כשהם שוטפים כלים או נוסעים בנסיעות, ואפילו כשהם פשוט יושבים ויכולים לספות גם שעתיים באנשים מדברים. למה? כי אני רוצה לפגוש את האמת. ואנחנו בדור של אמת. נכון? גם זה נכון לכל הרבדים. זה נכון לרובד של חדשות. אני לא רוצה שתגיד לי מה היה. נכון? אני רוצה שתראה לי מה היה. נכון? מישהו אמר, היה לי פיגוע. לא, אני לא רוצה, אל תספר לי שהיה פיגוע. אני רוצה לראות. נכון? היום מכל דבר יש סרטון. נכון? אל תתווך לי את מה היה. כן, אני קראתי לזה בתחילת המלחמה, קראתי לזה, כן, זה החדשות של הטלגרם. פעם החדשות היה בעיתון, היית, תשמע, מישהו יודע, והוא מספר לך מה הוא יודע. היום לא. אל תגיד לי, לא יודע, היה, כן, ב7 באוקטובר זה היה מאוד מאוד חזק, כי זה כאילו אנשים מצד אחד בטלוויזיה רואים דבר אחד, מצד שני סרטונים אחרים, אבל יש פה נקודה, אני רוצה לראות את האמת כפי שהיא. כפי שהיא. ולכן גם אם אתה תראה לי סרטון שהכל יפה והכל מגניב והכל זה, אני לא אקנה את זה. אני רוצה לראות לך מדבר על הדברים האמיתיים, על הנקודות הקשות, על השאלות הרציניות. אז בואו נמשיך. תחזרו לדף הקודם. אבל יסודה של המחלה הוא המוח, כוח המחשבה. בראש פסגת המחשבה, החובקת את הכל, מסתתרת מחלה עזה, שהיא עמוקה מכל שפה מורגלת. ובשבילה לא יבין איש שפת רעהו. וכל המקרים הצדדיים שמים הם נוספות להגדיל את התרחבות של החולי האנוש. ואיננו רואות וקלות. גם מבלי חקור הרבה איננו רואים שהסיבה לכל מחווה הדור היא רק המחשבה. ההמון הרב. עכשיו הוא אומר, רגע, מה, כולם חושבים, כולם אינטלקטואלים? לא יכול להיות. אבל הוא אומר, ההמון הרב, אמנם הוא נמשך אל הזרם על ידי התגעשות של מאומה, על ידי הסמיכה, על איזה אוטוריטטים, כן, אוטוריטות שלו, ועל ידי קלות הדעת. הוא אומר, איך העולם בנוי? וזה דבר שחשוב להכיר אותו. השכבה, נקרא לה השכבה העממית, היא לא הגיעה לחילון משום מקום. זה עובד לפי שכבות. והשכבה האינטלקטואלית משפיעה על מקבלי ההחלטות והזמרים, וכותבי השירים,
וכותבי השירים כותבים את השירים לזמרים, והזמרים משמיעים את זה לעם, והעם מושפע בצורה כזאת. וגם אנחנו, כשאנחנו מדברים על תחיית הקודש, זה לא רק לשבת לכתוב מאמרים יפים או ספרים, אפרופו ספרים, ספרים על סגולת השבת ומעלת השבת. זה חייב לבוא לכל השכבות. זה צריך לבוא לידי ביטוי בשירים, זה צריך לבוא לידי ביטוי בריקודים, זה צריך לבוא לידי ביטוי בכתיבה, בשירים, בפוסטים, בסרטונים, וכל אחד במה שהוא מוכשר אליו. עכשיו, אצל הרב קוק באמת לא הייתה הרבה עבודה, כי לא היה הרבה. במה אתה יכול להביא את הדעה שלך? בכתיבה. כתיבה. זה מה יש. יש כתיבה. אז נכון, אז התחיל קצת שירים, השירים של הרב קוק הם מאוד מסובכים, ואף אחד לא שר אותם, אבל בסדר, אבל אני מנסה לעשות כמה דברים, אבל היום, מה? עושר שאין לו סוף. עושר שאין לו סוף של דרכים להביע את הרעיונות הגדולים שלנו. וזה המשימה. אז אמרנו המשימה, זה להביע, כן, את הרעיונות הגדולים שמחוברים למצוות, ועכשיו, גם האופן שבו עושים את זה. אופן של שירה, כן, התחייה של התרבות היהודית זה מדהים. דעתי, בדור שלנו, בשנים האחרונות, משהו מטורף. זה התחיל, כן, כשאני הייתי קטן, מה זה מוזיקה יהודית? לא, זה או פסוק שחוזר על עצמו מלא, כן, או פסוק שחוזר על עצמו, שזה פסוק חוזר על עצמו, או שירים לועזיים ששמים עליהם מילים זה, כן, זה היה רבי נחמן מאומן, זה תמיד הדוגמה שזה, זה טרנס כזה שהוא לא קשור לכלום, ואז מדביקים עליו, ופתאום היום אתה רואה מוזיקה של עומק. לא יודע, השם הראשון שעולה לי זה איש הריבו, אבל גם אחרים. אתה רואה מוזיקה יהודית. זאת אומרת, מוזיקה שיש בה תפילה, יש בה תחכום, יש בה רמזים, יש בה גודל. בסדר, אפילו אם זה לא זמרים דתיים, לא יודע, קחו נתן גושן, דתי ודתי, אני לא יודע בדיוק מה כל אחד מקיים או לא מקיים, אבל אתה רואה התעוררות של רעיונות רוחניים בתוך שירים. והם גם אומרים, אני כותב את השיר ואני מושפע מזה ומושפע מזה, אני לא יכול להגיד לך בדיוק איך המשפט שהרב אמר נכנס פה בתוך השיר ואיפה הוא בדיוק תמצא אותו. אבל זה. בסדר? וזה מאוד מאוד שונה התחייה הזאת של המוזיקה. ממה שאנחנו מכירים, כן? ממוזיקה כזאת שהיא כאילו פסוקים. פסוקים, ששרים פסוקים זה מצוין, זה טוב גם להשמיע לילדים, ילדים שומעים פסוקים זה טוב. אבל שירה זה משהו הרבה יותר חזק מזה. כן, זה אומנות. אמנם בציורים יש לנו עוד לאן להתקדם, פיסול, יש עוד הרבה זה, ריקוד, כן? יש עוד לאן להתרחב. אבל אנחנו בדרך. בסדר? כן. אבל זה גם נקודת השקה מסוכנת. כן. כי היה גם ויכוח גדול סביב איזשהו שיר של זמר אחד, הרב שרקי הביע דעתו, תזכיר לי, אני לא זוכר, מחילה. עם איזה שיר, עם איזה סרטון שהיו קצת, זה היה קצת פחות מתאים. אוקיי. אז יש גם... משלמים על זה. משלמים על זה. זהו, ויש גם... במפגש הזה משלמים. ברור שהכי קל זה להילחם נגד. בסדר? להילחם, לשים חומה, זה הכי קל. אבל אתה מפסיד לא רק את מי שמעבר לחומה. אתה מפסיד את עצמך, אתה מפסיד את התורה שאתה יכול לפתח וליצור. בסדר, יש... מי שלא עושה לא טועה. מי שלא עושה לא טועה. זה גם אי החלטה, היא החלטה. ברור, מי שלא עושה לא טועה, ומי שעושה טועה, לפעמים. אבל מי שלא עושה, הוא ודאי לא טועה. כאילו, זה בטוח לו. מובטח לו שהוא בן עולם הבא. טוב. יפה, אז זה הנקודה הזאת. בואו נתקדם טיפה, אולי... אם נדלג על זה. כן, נדלג, אולי נחזור רגע למערל. כן, אבל הסיבה הפנימית שמסבבת כל אלה, היא התנועה המחשבית הכוללת. מה זה תנועה מחשבית כוללת? זה אומר שהמחשבות והלכי הרוח, זה דבר שלוקח לו שנים. תחשבו על בן אדם גדול, בן אדם ענק שחי, לא יודע, 2000 שנה, והוא לאט לאט חושב עוד ועוד דברים. ולכן התורה שלנו עכשיו היא לא תורה מומצאת. לא המצאנו משהו חדש. זה פשוט הצטברות של דברים. אבל אתה, נכון, תמיד אנשים אומרים לך, רגע, מה אתה רוצה להגיד משהו שהרמב"ם לא אמר? זה המשפט הכי משתק שיש בעולם. כן, איך אתה יכול היום להגיע, הבוקר דיברתי על סנהדרין פה בכנסת, איך אתה יכול להגיע לסנהדרין היום? מה אם בזמנו של הרב עובדיה ושל הרב שלמה זלמן לא הגיעו לסנהדרין? איך תגיע היום? תשובה,
העולם והמחשבה היהודית היא לאט לאט צוברת על עצמה, ננס על גבי ענק. נכון, אנחנו יותר קטנים, ירידת הדורות והכל, אבל צברנו עוד ועוד דברים, וזה הכשיר את זה, ודבר הכשיר דבר אחר, ולאט לאט, ברוך השם. והרב קוק כתב את מה שהוא כתב, ועל גביו אנחנו מוסיפים, ועל גביו אנחנו מחדשים. וזה קורה גם בסדר, גם בתנועה החילונית, שמצאה מקום במוחם של הכוחות הפועלים, על ידי מה שבא לבקש חשבון על כל האוצר של הרגש, שהיה להם מאז בלבבם, על ידי ההרגל, החינוך והמורשה ברב ובמעט, ולא מצא ידם להעמידו על ברורו מכל צדדיו. הם דומים שמצאו רק צדדים כהים, של רגש בלי דעת. כן, מה זה תורה, מה זה יהדות? זה כמה דברים יפים, זה להניח תפילין, זה להרגיש, קצת לאכול חמין, בלי דעת. של פחדנות, כן, הם מזהים פחדנות. יש פחד אצל הדתיים. היום שמעתי איזה רעיון, הייתי בנסיעה, שמעתי רעיון של הרב שמואל אליהו עם דוד שוקן. לא יודע, משהו מאוד נחמד, מעניין. ואז הוא שאל אותו, הוא אמר לו, ממה אתם מפחדים? הבחור החילוני שאל את הרב, ממה אתם מפחדים? אתם מפחדים להיפגש איתנו? ממה אתם מפחדים? יש לכם פחד על האמונה שלכם, על הדת? אז הוא, בסדר, הרב שמואל ענה מה שהוא אמר. אבל הוא אומר, זה מה שמזהים. אתה מפחד. הוא מורח בלא אומץ לב וגבורות החיים, ויחם לבבם מקרבם. נרחם על אלה האומללים בנינו ואחינו הטובעים בים זועף של צרות רוחניות, שהן קשות יותר מכל חולי ומדווה. נושיט להם דברים טובים, דברים ניחומים, מלאים שכל, מפיקים שקט ואומץ. כן, איך אנחנו מגישים את התורה שלנו? עכשיו אתה בא, לא יודע, מתווכח או מדבר עם מישהו לא דתי, איך אתה מגיש את זה? בצורה של פחד או בצורה של אומץ? אוקיי. אני יודע, על ידי אותו הכוח שטלטל אותו לתוך מצבו הנרעש והרוס. כי מהו הכוח הפועל את כל השינויים הנמרצים בקרבו, שבגללם אנחנו כל כך סובלים, אם לא, הספרות. אני אמחק פה את המילה ספרות, ואני אגיד לכם, מה השינויים הנמרצים בקרבו שבגללם אנחנו כל כך סובלים, אם לא המדיה, אם לא השירים, אם לא הפוסטים, כל זה. וכיוון שהספרות פועלת עליו כל כך הרבה, כיוון הסרטונים הקצרים פועלים עליו הרבה, הפודקאסטים פועלים עליו הרבה, מובן שרק בכוח המחשבי שבקרבה היא פועלת. שם אנחנו צריכים להיות. בסדר? וזה לא טענה רק לרבנים. תמיד אפשר לבוא בטענות לרבנים. למה? כי הרבנים הם תמיד יודעים הכל, אז הם צריכים לא. אבל, כן, אני לא יודע להלחין, אני לא יודע לקרוא תווים אפילו. הילדים שלי, ברוך השם, ככה זה יצא, אני כל חיי, גם בפנימייה, ניסיתי לנגן על גיטרה, זה, לא יודע, לא הצלחתי, אבל הילדים שלי, ברוך השם, יש לי 3 ילדים שמנגנים על פסנתר, יש לי בת שמנגנת על חליל, עוד אחד על גיטרה, הם, ברוך השם, אני לא יודע. מי יעשה את זה? מי יעשה את הפעולה הזאת? מי יביא כן, וכיוון שהספרות פה, מי יביא את זה? הרבנים לא יכולים להביא את זה. מה הם יכולים? לתת שיעורים לאנשים שיביאו את זה. ויביאו את זה בכל תחומי החיים. אף על פי שנקבץ בתוכה גם להג הרבה, ודברים מחממים, כן? הספרות יש בה דברים רעים. אתה תתחיל לקרוא, הרי כדי לכתוב ספרות, אתה חייב לקרוא ספרות. נכון? איך תדע לכתוב? איך תדע לעשות סרטון מגניב שפונה לאנשים, אם אתה לא יודע, אם אף פעם לא ראית אחד כזה? איך תדע לעשות פודקאסט מעניין, אם אף פעם לא שמעת איך עושים את זה? אין לך דרך. אז הוא אומר, אבל יש בעיה, אף על פי שנקבץ בתוכה גם לעג הרבה, ודברים מחממים ומלווים לבד. אבל מכל מקום, אם לא היה לה בסיס מחשבי, אי אפשר שתתקיים. ותקנה כל כך לבבות, להרס ולבלע באופן סיסטמטי. זה מה שהרס, מזה גם נבנה. טוב, יש שאלות קודם כל? לפני הפסקה האחרונה? כן? חבוד. מי שלא עושה, כן? מי שלא עושה, הוא גם מתנגד, הוא כן טועה בסופו של דבר. הוא גם לא בונה לעצמו את הכלים לענות על הכוונה מי שלא עושה לא טועה, אם אתה, לדוגמה, לא תעשה מוזיקה. לא תעשה מוזיקה וגם לא תשמע מוזיקה, אז אתה לא תטעה, אתה לא תיפול לשמוע, לא יודע, שיר של חנן בן ארי שהוא לא מתאים. אבל בסופו של דבר אני אטעה את הדור. נכון, צודק. מה אתה אומר? כן, אתה צודק. בסוף אני אאבד את נכון. אבל יכול להיות שאני אצליח לשמור על זה כל כך סגור, שזה באמת יצליח. אי אפשר להגיד
כל מי שמחנך לסגירות ולבורות, כן, יש חינוך לבורות, שלא לדעת שום דבר, אי אפשר להגיד שכל מי שעושה את זה נכשל. לא, יש כאלה שעושים את זה, 120 שנה, והם חיים, וברוך השם, והכל טוב. אני לא אומר שהשיטה הזו בהכרח לא עובדת, אבל זה לא מעניין אותי אם היא עובדת, היא לא עובדת, היא לא נכונה, היא לא אמת. מי שסובל ממנה הכי הרבה זה התורה. מי שסובל ממנה הכי הרבה זה הגאולה. זה מי שסובל ממנה, זה לא רק כי פרקטית זה לא עובד, או פרקטית זה כן עובד, לא יודע. כן, יש תמיד אומרים, רגע, איך נמדוד את זה, אם זה עובד או לא עובד, לפי כמות דתל"שים. הנה, וכמות הדתל"שים, לא יודע, בציבור הדתי-לאומי, יותר מאשר הציבור החרדי, אז הנה, זה עובד וזה לא עובד. לא, זה לא עובד. לא ככה בודקים משהו, אם הוא עובד או לא. בסדר? אז, כן. נכון. אז? נכון. היום חסר את התשובות הגדולות האלה, אבל לא רק חסר את התשובות הגדולות, חסר גם את האופן שבו הן מגיעות לעם. גם תשובות, כאילו צריך רעיונות ענקיים, אידיאלים גדולים, שהזמרים ולא משנה, וכל האנשים שעוסקים בבנדיה וכל זה, ילכו לשמוע תורה גדולה, ואז יביאו אותה לידי ביטוי במשפך הזה, במשפכים שלהם. ואז יהיה משהו ענק. כן. הרב אמר בשיעור הראשון, כן. עכשיו אני יכול להבין את זה, למה מה שהרב כתב במאמר, כן. יכול מאוד לעצבן את האנשים שהוא מדבר עליהם. כן. לא אלה שהם פונה אליהם, אלא החילונים נגיד בזמנם ש... כן. עכשיו, דווקא היום שיש צמא רוחניות, גם לא אצל דתיים, כן. אפשר להבין איך זה יכול, זה באמת יכול לדבר, זאת אומרת, לחפש את הרעיונות הגדולים, נכון. אבל אז, לקהל שהוא פונה אז... זה מעצבן אותו. איך זה יעבוד? זה לא יעבוד, מה להגיד? תקשיב, אני אגלה לך בסוד. האידאה שאתה מחפש, תמצא אותם ביהדות. אני אגיד לך בסוד, זה לא עבד. זה לא עבד. לא, זה לא עבד, בסדר. שאלת למה זה לא יעבוד, למה זה לא עבד? למה הוא חשב שזה יעבוד? לא יודע. הרב קוק, כמו שאמרתי גם בשיעור הראשון, עשה, באמת, כתב המון, פרקטית, הוא כמעט לא הצליח בשום דבר שהוא עשה. הקים ישיבה, אבל 13 תלמידים. היום ברוך השם, היום הוא הצליח, כן, היום הוא הצליח במלא דברים. ישיבה 13 תלמידים. הוא ניסה להקים כתב עת, לא עבד. ניסה להקים תנועה, דגל ירושלים, למדנו עליה, לא עבד. אין, הוא באמת, פרקטית הוא לא הצליח בכלום. באמת, גם כואב לי עליו, כי הוא נפטר לפני שהוא ראה את כל הפירות, אבל ברוך השם, הוא רואה מלמעלה. אתה שואל למה זה, אין לי תשובה. הוא אמר, תשמע, אני הולך לפי הראש. אם זה מה שחסר להם, זה מה שאני אתן להם. אבל זה לא עבד. אבל ברוך השם, שאנחנו משתדלים לשפתותיו דובבות. טוב, רבותיי, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בעזרת השם, בשבוע הבא, אנחנו ניגע בפרדוקס שנמצא בתוך הסוג המסוים הזה של הדור. וזהו, יש לנו עוד 3 שיעורים בעזרת השם. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר,